שלום עליכם. פרשת תצווה היא הפרשה שתבוא עלינו בעזרת השם בשבת הבאה. יש משהו מיוחד מאוד בפרשת תצווה, הרבה יודעים את זה. כידוע, מיום שנולד משה רבנו כמעט אין פרשה שלא ייכתב בה שמו מאז נולד, כלומר מפרשת שמות, אין פרשה בלי שיהיה שמו מוזכר בפרשה ההיא, אבל פרשה אחת יוצאת מן הכלל. זוהי פרשתנו, פרשת תצווה. כי הרי הפרשה הזאת מתחילה בצורה בלתי רגילה. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, להעלות נר תמיד. זה לא רגיל שפרשה חדשה, והיא פרשה פתוחה למעשה. הפרשה שעברה לא הייתה פרשה סתומה. אז לכאורה קשה להבין שזה התחיל עם ואתה תצווה. בדרך כלל מתחילה הפרשה, וידבר השם אל משה לאמור. וכאן ישנו ציווי לקחת שמן זית זך, כתית למאור, בשביל להדליק את המנורה, במשכן כמובן. ובמקום זה אנחנו מוצאים שכאן מתחילה הפרשה, ואתה תצווה. אמנם על פי הפשט, אפשר להבין כיוון שפרשת תצווה היא המשך הסיפור של בניית המשכן שהתחילה כבר בפרשה הקודמת, פרשת תרומה. וכאן מה שנשאר עדיין להכניס לתוך המשכן, עוד כמה כלים, ביניהם הקטורת, מזבח הקטורת, ועוד ועוד כמה דברים, כיור נחושת. אז כאן הציווי הוא, ואתה תצווה שיקחו אליך שמן זית זך. אז אפשר להסביר שהסיבה למה מתחיל בוועתה, כאילו זה המשך של פרשת תרומה. אבל עדיין זה לא כל כך פשוט. כי הרי סוף סוף, למה הפסיקו המסדרים את הפרשיות, למה הופסקה פרשת תרומה, היכן שהופסקה? בהתחילה פרשה זאת פרשת תצווה, שיהיו ביחד וזהו. פרשת תרומה, שזה יכלול גם כן פרשת תצווה, אלא ודאי שיש סיבה אחרת. הסיבה האחרת היא, כפי שאמרו רבותינו, בגלל שמשה רבנו, אחרי שראה שעם ישראל חטא את חטאו הגדול של חטא העגל, ושבר את הלוחות, כידוע, הלוחות הראשונות, והשם הסכים איתו, כמו שהגמרא אומרת. ואחרי זה, כמובן, הקדוש ברוך הוא רוצה להעניש את עם ישראל בהשמדה. מי יודע מה כוונת ההשמדה? האם השמדה גופנית או השמדה? דיינו שאפשר שיש מי שמסביר שעם ישראל הכוונה היא היה עלול להיות להתמזג בין הגויים ולהיעלם כאומה מיוחדת שנבחרה לקבל את התורה. מה עשה משה? וכפי שאנחנו נקרא בפרשת כי תישא, ישב והתפלל אצל הקדוש ברוך הוא. התפלל והתפלל כדי שהקדוש ברוך הוא ימחל לחטאם של ישראל ולא ישמידם. עד כדי כך שהגיע למצב שהוא אמר, ואם אין, מחנינה מספרך אשר כתבת. כלומר, משה הקריב את נפשו למען עם ישראל, ואמר לקדוש ברוך הוא, או שתמחל להם, או שתמחק אותו. ידוע, יש כלל ידוע, הזכיר את זה דרך אגב בעל התורים, זה מובא בחז"ל, קללת חכם אפילו על תנאי היא באה. כלומר, הוא עשה תנאי כאן, אם אתה לא תמחל להם, אז מחנינה.
בכל זאת התקיימה בו הכללה הזאת, ועשה הקדוש ברוך הוא שתהיה פרשה מיוחדת כהמשך לענייני המשכן, אבל לא ייזכר שם משה בכלל בפרשה הזאת. לכאורה זהו עונש. לכאורה השם מעניש אותו. וזה לא נשמע כל כך פייר. זה מוזר מאוד. למה שיעניש אותו הקדוש ברוך הוא? אדם שכזה, שמוכן למסור את נפשו על עם ישראל, כל כך אוהב את עם ישראל שהוא מוכן אפילו להימחק מן התורה, להימחק מספרו של הקדוש ברוך הוא, ובלבד שהקדוש ברוך הוא ימחל לעם ישראל על חטא העגל. אדם כזה מגיע לו שכר גדול, לא עונש. ולא זאת אלא מצאנו גם כן דוגמאות, כמו למשל פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, בספר במדבר בפרשת פנחס, אנחנו קוראים בתחילת הפרשה שפנחס קינה לקדוש ברוך הוא, קינה לשמו של הקדוש ברוך הוא, בזה שהרג את זמרי, שהוא חטא חטא גדול עם האישה המדיינית, וכנגד אפילו כנגד רצונם של חכמי ישראל וכולם, אבל עשה קידוש השם. ומה כתוב עליו? שהקדוש ברוך הוא ברך אותו, הנני נותן לו את בריתי שלום, ושמר עליו, ואפילו בסופו של דבר אנחנו יודעים שפנחס הוא אליהו, כלומר מעולם לא מת. וככה ראוי לאדם שמוכן למסור את נפשו עבור עם ישראל, וכאן אנחנו רואים שמשה רבנו מוכן היה למסור את נפשו על עם ישראל, ובמקום זה ימחק שמו, ועוד הוא אמר את זה ככללה על תנאי, למה שתתקבל? ובכן, התשובה היא זאת. האמת היא שמשה רבנו הוכיח את אהבתו לעם ישראל בעיקר בזה שהוא אמר מחני נא מספרך אשר כתבת. ממש מוסר את נפשו. האהבה הזאת לא רק שלא מגיע לה עונש, אלא מגיע לה שכר גדול. אכן משה ככה מפרשים, יש בעל התורים, ככה אלשיך מסביר במקומות אחרים, שהקדוש ברוך הוא בזה שאמר לו ואתה תצווה, למעשה זה מדרגה עליונה, שעד עכשיו כשקרא לו משה זה נקרא מדרגה תחתונה, וזה על פי הזוהר הקדוש. אבל מעתה והלאה הוא אומר לו ואתה, בפרשה הזאת הוא קורא לו ואתה, לדבר איתו במדרגה עליונה ביותר. כך שצורה משפחתית כזאת, חברותית כזאת, להראות שהקדוש ברוך הוא ממש מעריך את משה כידידו הנאמן. ולכן אומר לו, ואתה תצווה. אני אוהב את הפירוש הזה. כי הרי אנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא הבין מדרכיו של משה רבנו, ממה שהוא אמר, את ליבו הזך. יש הרבה אנשים שיכולים להגיד אותו דבר, אבל זה לא אומר שלזה הם מתכוונים באמת. אבל הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות, והוא ידע מה נטמן בליבו הטהור של משה, שכולו שופע אהבה לעם ישראל. ולכן העריך אותו כל כך הקדוש ברוך הוא, שראה את ליבו של משה בלי שום שמץ של פנייה או נגיעה כלשהי. רק הקדוש ברוך הוא יכול לראות את עומק האמת שבלב, שבלב שכזה. בעל התורים אומר דבר מעניין מאוד. אם אנחנו נלך הלאה לפרשת פקודי, הפרשה האחרונה בספר שמות, אתם תמצאו שמה ש18 פעמים מוזכר כאשר ציווה השם את משה, אחד אחרי השני, ממש 18 פעמים חי. ולמה? אומר בעל התורים, דווקא בגלל שמשה אמר מחני נא מספרך, הקדוש ברוך הוא אמנם קיים את דבריו
באופן הלשוני הזה שהוא אמר, אבל מצד שני להחיות אותו ולהוריד את המחיקה, הזכיר אותו בסוף ספר שמות פרשת פקודי, חי פעמים כאשר ציווה השם את משה. כך כותב בעל הטורים. להעלותו מן המחיקה הזאת, כדי ששוב יזרח אורו של משה ויעיר שמשו. יש עוד דוגמה דומה לעניין של משה רבנו. נחזור אחורה בספר בראשית פרשת וירא. וירא אליו השם. הנה לנו עוד פרשה שלא מתחילה בנגיד וידבר השם אל אברהם. שמה מדובר על אברהם אבינו ביום שלישי למילתו, שזה היום הכואב ביותר, אחרי שעשה ברית מילה בעצמו, ביום הכאוב ביותר, שזה היום השלישי לפי חז"ל, בא הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו לבקר אותו, וירא אליו השם. ואנחנו רואים ששוב הקדוש ברוך הוא משתמש באדם שאהוב עליו כל כך בדרך שכזו, דהיינו שהוא, שאברהם הוא ידידו, כי רק אחרי שעשה את המילה, וזה הוכיח את ליבו הטהור ונאמנותו הטהורה ביותר כלפי הקדוש ברוך הוא. הפירוש הזה אמר האלשיך הקדוש, וזה דבר דומה, כי הרי גם שם מוזר מאוד שמתחילה הפרשה בוירא אליו השם, בלי להגיד לנו למי, אלא זה צורה חברותית ידידותית כזאת שמתייחסת לאברהם אבינו, להראות לו שהוא במדרגה עליונה. וכן, כמו שהזכרתי מקודם, כך כתב הזוהר הקדוש, שלפני כן השם דיבר עם אברהם אבינו במדרגה תחתונה, ואחרי שנימול דיבר איתו במדרגה עליונה, שהיא אליו, וירא אליו השם. כללו של דבר, הקדוש ברוך הוא בודק בלב, הוא רואה ליבות וכליות, והוא רואה ללבב, כי הוא חפץ יותר מכל דבר בליבו של אדם. הגמרא אומרת את זה, רחמנה ליבה באה, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, שיותר מכל מעשה של מצווה, בשבילו ההידור הגדול במעשה המצווה, זה קודם כל הלב. הקדוש ברוך הוא בודק את הלב. אפילו אדם עושה מצווה ומקבל שכר עליה, אבל השם בודק את הלב, האם באמת עשה לשמה, כמו שנאמר בפרשת תרומה, ויקחו לי תרומה, אומר רש"י, מה זה לי? לשמי. ושמה מה כתוב? שהקדוש ברוך הוא דורש ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו. הקדוש ברוך הוא חפץ בלב. אני רוצה לדעת, אני רוצה לראות שבלב שלך אתה באמת נותן במלוא אהבתך ורצונך לשמוע לרצונו של הקדוש ברוך הוא. בזה חפץ הקדוש ברוך הוא יותר ממעשה המצווה עצמו. וזאת אפשר ללמוד מפרשתנו. הרי אנחנו, כמו שהזכרתי, שכשבפרשת תרומה, תחילת פרשת תרומה, כשהוא אומר, ויקחו לי תרומה לשמי, כמו שאמר רש"י, הוא מסיים את הפסוק ואומר, מאת כל איש אשר תדבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. צריך להבין את העניין הזה, למה הוא אמר תרומתי, הרי סוף סוף הם שנותנים את התרומה. אבל למעשה, על פי הפשט, זה תרומתו של הקדוש ברוך הוא, זה דבר שהוא שייך לקדוש ברוך הוא. מאיפה בא לנו הממון, מאיפה בא לנו כל דבר, אלא רק מאיתו יתברך. אבל כאן יש הרגשה של ידידותית. מי שייתן מתוך ליבו, אני מחשיב את זה כאילו זה שלי, כאילו ממש נתת לי דבר בשבילי. ככה אני רואה את זה. נדמה לי שיש אמת גדולה בזה. בוא נחזור לפרשת תצווה. מה אומר הפסוק? ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. זכות.
זה מה שאני רואה, ואם תסתכלו ברש"י, רש"י בפירוש מסביר שכאן מדובר בזית שמנוקה מכל גרגיר שיש בו, שלא יהיו בו שמרים, והוא מזכיר את דברי רבותינו בגמרא, ששמן זית זך, שרק ככה קשר למנורה, אבל אם הוא לא זך, הוא יהיה פסול למנורה, כי המנורה מסמלת את הרוחניות, שזה האמת הגדולה ביותר. היא מסמלת את התורה, מסמלת את הקדושה, שזה כתוב להעלות נר תמיד. הנר של, של, של התורה, שהרי על זה נאמר בפסוך, כי נר מצווה ותורה אור. האור הזה הוא רוחני, הוא צריך להיות זך. אבל הזכות הנכונה ביותר היא רק אחרי, כשמדובר בבן אדם, מדובר אחרי איסורים. כשאדם אחרי שהוא סובל, אז הוא מנמיך את עצמו, וזוכה למידת הענווה, כמו שהסברנו כמה פעמים לפנים. אז זה הכוונה קטית, כדי שיהיה אור שופע, קטית למאור. השמן בהיותו זך, אחרי שקטטו אותו, זה אפשר לומר שזה משל גם כן על אדם שיש בו ייסורים, שעל ידי כך הוא זוכה לענבה, ועל ידי כך זוכה לכך שהשכינה תשרה עליו. כמו שאמרו רבותינו, שהשכינה באה יושבת במרעשותיו של חולה, כל חולה. איך? למה? כי בשעה שהוא חולה, אין לו מידת הגאווה, ולכן השכינה שורה עליו. אז קטית למאור. אומר רש"י, בשם חז"ל כמובן, שהשמן, כשהוא לא טהור, אז הוא פסול למנורה. אמנם כשר למנחות, מנחות זה אוכל, שהיו מביאים לכהנים בבית המקדש, עוגה, קמח. אז אפילו אם זה לא זך, לא נורא. סך הכל זה עניין גופני. אבל הנורה מסמלת את הרוחניות, זה צריך להיות זך ביותר. ולכן אם הוא לא זך ביותר, הוא פסול. פסול למנורה. ולא זאת אלא שהקדוש ברוך הוא רוצה לראות את הלב הזך הטוב, אלא שהקדוש ברוך הוא מחשיב, אפילו רק מחשבה טובה. מחשבה טובה שהיא הייתה בכוונה אמיתית, בלב טהור ונכון, כמו שהזכרנו עד עכשיו. אז מחשבה שכזאת, אפילו אם אינה יוצאת לפעולה, בגלל אונס, אדם לא רצה לעשות מצווה, ומכל הלב רצה לעשות את המצווה, ולא יצא לו, נאנס ולא עשה אותה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה אותה. על זה אמרו רבותינו, מחשבה, זה גמרא במסכת קידושין, דף מם, שמחשבה טובה מצרפה הקדוש ברוך הוא למעשה. כלומר, מזה אנחנו גם כן מבינים שלא כל מחשבה טובה תצורף להיות כמו מעשה. צריך שהמחשבה הטובה, בשביל זה כתוב מחשבה טובה. טובה היינו זכה וברה. עם הלב היה רצון אמיתי ביותר לעשות את המצווה ונמנע ממנו, הקדוש ברוך הוא מצרף את זה למעשה. חשוב מאוד לדעת את זה. אנחנו נביא בסיום דברנו איזה חידוש שמצאתי כתוב בספר אמרי ברוך, שנכתב על ידי מור דודי, אחי אמי הרב הגדול רבי ברוך אברהם טולדנו עליו השלום. והוא מסביר את מה שהסבר, מה שאמרנו, שהעיקר זה הלב. ועל ידי הלב הטהור, אפילו אם אדם לא זכה להוציא את המצווה לפועל, נחשב לו כאילו הוציא אותה לפועל. אז וקודם כל צריך לדעת שיש דוגמה מצוינת מדוד המלך עליו השלום. כי ידוע שדוד המלך היה לו רצון כביר לבנות בית לקדוש ברוך הוא. אמנם הוא לא זכה, כפי שחז"ל אומרים, בגלל שידיכם דמים מלאו, הוא כל כך הרג הרבה מהפלישתים ובכל המלחמות, שלא ראוי היה לבנות.
אבל הכל, כל התוכנית של בניית בית המקדש נעשתה על ידי דוד המלך, וניתנה לשלמה המלך בנו, שהוא זה שהוציא את זה לפעולה. והנה מה כתוב בספר מלאכים, אני אצטט, ספר מלאכים א' פרק ח', אומר שלמה המלך, ויאמר השם מספר אל דוד אבי, יען אשר היה עם לבבך לבנות בית לשמי, היטיבות. למה? השם מחשיב לו את זה היטיבות, אף על פי שהוא מחשיב לו את זה, אף על פי שהוא לא בנה. אבל הוא תיקס ותיקן וסידר, אבל הוא אומר לו, כי היה עם לבבך. ראיתי בלב שלך את הרצון הכביר שלך לבנות לי בית. לכן זכה, על פי זה, רבותינו, במסכת קידושין בדף מם, כפי שהזכרתי מקודם, דרשו שמחשבה טובה מצרפה הקדוש ברוך הוא למעשה. אם כן, בוא ונזכיר את החידוש הנפלא הזה שכתב מור דודי, רבי ברוך תולדנו, עליו השלום. ידוע שיש סיפור במסכת תענית בדף כפה על אשת רבי חנינה בן דוסה, אישה צדקת גדולה. ידוע שבעלה היה צדיק הדור, אפילו בזמנו של רבי יוחנן בן זכאי, שכל מי שבא להתברך על ידו, היה מקבל ברכה שמועילה. גם כן אז זה היה תלוי, כמו ששאלו את רבי חנינה בן דוסה, מה אתה נביא, שאתה יודע מי יחיה ומי ימות? אמר להם, אם תפילתי שגורה בפי. אני, אפשר לזווג את זה למה שאנחנו אומרים כאן, שאם תפילתי שגורה, כלומר אם היא יוצאת מכל הלב, בתהרה גמורה, אז אני מבין שאם יצא כך, ודאי שהברכה תתקבל. ולא רק זה, ולא זאת אלא, אלא ידוע רבי חנינה בן דוסה, שהגמרא אומרת, כל העולם כולו ניזון בגלל חנינה בני, וחנינה בני הוא בעצמו די לו בקו של חרובים משבת לשבת, משבוע לשבוע. אז זה מראה לנו את גודל צדקותו של רבי חנינה בן דוסה, ואין שום ספק, אין מזווגים לאדם אלא לפי מעשיו, שוודאי שגם אשתו הייתה צדקת גדולה, אבל העניות גברה עליהם יותר מדי, עד שהיא פתחה את פיה לבעלה. אמרה לו, בעלי, אולי תתפלל, אתה מתפלל על בני אדם, ואתה, והתפילה שלך מתקבלת, אז תתפלל שגם אנחנו יהיה לנו קצת כסף. אמר לה, מה את רוצה? כסף? בבקשה. הוא התפלל והורידו משמיים רגל של זהב. אמר לה, נו, עכשיו את עשירה, את שמחה? אמר לו, כן, מצוין. כשישנו בלילה, שניהם היו חולמים שהם יושבים בגן עדן העליון עם שאר צדיקים וחסידים, אלא שכולם היו יושבים על שולחן שעומד יפה, יציב, עם שלוש רגליים, והם היו יושבים על שולחן שיש לו רק שתי רגליים, שמתנדנד, מתנדנד. כשהתעורר, אמר לה, זה מה שאת רוצה? טוב, אז הסיפור אומר שהיא אמרה לו, לא, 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 תחזיר את הרגל, והתפלל רבי חנינה בן דוסה שיקבלו בחזרה את הרגל, ונעשה נס, ונתקבלה הרגל בחזרה, וזהו, ונשארו עניים. אומרים חז"ל שהנס השני יותר גדול מהנס הראשון. ולמה? כי הרי עצם העניין שקיבלו בחזרה את הרגל, זה היה נס עוד יותר גדול מאשר כשנתנו את הרגל. כי ידוע שבשמיים כשנותנים משהו לא מקבלים את זה בחזרה. אבל במקרה זה קיבלו את זה בחזרה. מאן דאהיב, כך כתוב. שכשהקדוש ברוך הוא נותן, זהו זה. מיהב יהווה, אבל משקל לא שקלה. על כל פנים. שואל מור דודי, עליו השלום, הרי אשתו של רבי חנינה בן דוסה הייתה אישה צדקת גדולה. הייתה מוכנה לוותר אפילו על חלק מהעולם הבא שלה כדי לקבל רגל של זהב? פלא. אבל השאלה העיקרית שהוא שואל, שאלה שנייה, למה נתנו לה רגל של זהב? אמנם הסברנו שזה היה עניין של שולחן, בסדר, אבל למה בחרו דווקא את זה לתת לה? יכלו לתת לה את זה בצורה אחרת.
ופירש, לדעתי פירוש נפלא. חס ושלום לחשוב שאשתו של רבי חנינא בן דוסא רצתה לוותר על חלק, על חלק מסוים מחלקה בעולם הבא, אלא שפשוט ראתה בחוכמתה. הרי כתוב בפרקי אבות על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. כלומר, כדי לקבל עולם הבא מושלם, צריך שיהיו שלושת הדברים האלה, גם לימוד התורה, גם תפילה שהיא עבודה, כמו שהגמרא אומרת במסכת סוטה, בהתחלת מסכת סוטה, איזו היא עבודה שבלב, הרי זו תפילה, שנאמרו לעובדו בכל לבבכם. זו היא תפילה. והיא ראתה שיש לה רק תורה, יש להם בשפע, ברוך השם, תפילה כל הזמן. אבל איך היא תעשה גמילות חסדים? בשביל זה צריך כסף קצת, כדי לעזור לשני, לתת צדקה וכו', ואין לה מה לתת. לכן חששה דווקא שלא יישאר לה חלק מסוים מהעולם הבא שלה. לכן היא רצתה לקבל קצת כסף כדי להתחיל לעשות גמילות חסדים. אז מה עשו משמיים? אם כן, קודם כל זה פתר את השאלה הראשונה, שהיא ודאי לא ויתרה, היא רצתה דווקא להיות בטוחה שהיא מקבלת עולם הבא מושלם. ולפי דעתה לא היה מספיק, אלא שהקדוש ברוך הוא ראה לליבה הטוב והטהור. והורידו לה משמיים רגל של זהב, להראות לה, ולקחו את זה בחזרה, אחרי שהיא ביקשה. למה? כי מחשבתה הצטרפה למעשה. כשראה הקדוש, רצה כאילו הקדוש ברוך הוא להגיד לה, את דואגת שמה לא יהיה לך עולם הבא מושלם? יהיה לך עולם הבא מושלם. למה? כי אף על פי שלא פעלת כמשמעו בגמילות חסדים, אבל הרצון שלך לעשות את זה היה כל כך גדול, וראיתי את ליבך שהוא כל כך טהור, שבוודאי מחשבה טובה שלך מצטרפת למעשה, ותקבלי עולם הבא מושלם בגלל שלושת הדברים שיש לכם, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. זה מלמד אותנו כמה חשוב הלב הטהור והכוונה האמיתית, שכשאדם עושה מצווה יעשה אותה מכל הלב. שבת שלום.